אריאל. אריאל, עיר השומרון. אריאל נוסדה בשנת 1978, כשהיא מתוכננת להיות העיר המרכזית בשומרון. 50 דקות מירושלים, 45 דקות מתל אביב. כ-600 מטרים מעל פני הים, אריאל שוכנת במרכז ארץ ישראל. מכל עבר נשקף מאריאל נוף הררי עוצר נשימה, הצופן בחובו זיכרונות היסטוריים עוד מימי התנ"ך. שמה של אריאל סמלי, והוא אחד מכינויי ירושלים והמקדש. היא מתוכננת להשתרע על שטח של כ-30,000 דונם ולאכלס כ-160,000 תושבים. אריאל שונה מהיישובים היהודיים האחרים בשומרון בהרבה מובנים, ובראש ובראשונה ביהודה. היא מתוכננת ונבנית כבירת השומרון, המספקת את שירותיה לתושבים באזור שומרון, בנימין הצפוני ובקעת הירדן. לפני כשנה התגוררו באריאל כ-1,700 תושבים, ואילו השנה מתגוררים בה כבר כ-3,000 תושבים. בתחום הדיור, לפני כשנה היו באריאל כ-1,100 יחידות דיור מאוכלסות ובבנייה. כיום ישנן כ-1,600 יחידות דיור מאוכלסות או בתהליכי בנייה שונים בשלב א' בלבד. 500 יחידות דיור נוספות נמצאות בבנייה בשלב ב', שלב שמיועד לאכלס 4,500 משפחות. למעלה מ1,000 תלמידים נהנים כיום משירותי החינוך באריאל, החל ממעונות היום ועד לכיתות ט' בחטיבת ביניים. בשני מעונות היום מבקרים כיום כ-200 ילדים. בשבעת גני הילדים, כולל גן דתי, מבקרים כ-230 ילדים. בית הספר מונה היום כ-700 תלמידים ב-22 כיתות א' עד ט'. בשנת הלימודים תשמ"ו תיפתח כיתה י' טכנולוגית. תלמידי בית הספר נהנים ממיטב עזרי הלימוד המודרניים כמו מערכת מחשבים חדישה. לאחרונה נחנך מבנה חדשני ייחודי של בית הספר היסודי, והוא ייפתח לתלמידים בשנת הלימודים תשמ"ו. מבנה זה הוא מהיפים והמודרניים ביותר בארץ. באריאל ניתן למצוא מגוון רב מאוד של פתרונות דיור, כולל בתי קומות, דירות גן, קוטג'ים ובתים דו-משפחתיים. דירות אלה נבנות על ידי מיטב חברות הבנייה בארץ, ביניהן אברהמי, הבונה דירות מסוגננות בבניינים בני 3 קומות, אליאב, פרויקט סטאפ, הבונה בתים דו-משפחתיים מגוונים,
רסקו, הבונה קוטג'ים ודירות גן, ומבט, הבונה את הבריטיש קוטג' ודירות בבתים מדורגים. המבחר הרב בדיור נותן את האפשרות להציע דירה שתתאים לטעם, לדרישות ולאפשרויות הכספיות של כל משפחה המעוניינת להתיישב באריאל. חשיבות עליונה יש לפיתוח התעשייה אשר תאפשר תעסוקה מקומית לתושבים באריאל. כיום מועסקים במקום כ-35% מכוח האדם במוסדות החינוך, בשירותים המוניציפליים והממלכתיים ובתעשייה הקיימת באריאל ובאזור. באזור התעשייה הקטן פועלים כ-15 מפעלים המעסיקים כ-150 עובדים. בפארק התעשייתי אריאל ברקן מוקמים 18 מפעלים שאושרו לשלב א'. עם השלמת הפרויקט יאפשר פארק התעשייה אריאל ברקן תעסוקה לכ-8,000 עובדים. בשטח המזרחי של אריאל החלו עבודות תשתית בפרויקט החשוב ביותר לאריאל ולמדינה, קריית המדע. עם השלמת קריית המדע היא תספק עבודה לכ-10,000 איש ותהפוך את אריאל לעיר מדע ומרכז תעשיות מדעיות בקנה מידה עולמי. פעילות חינוכית חברתית מגוונת מתקיימת באריאל במשך שעות אחר הצהריים והערב לילדים, לנוער ולמבוגרים. המרכז הקהילתי, המתנ"ס, מקיים חוגים רבים כמו בלט, ג'אז, אמייל, חבורת זמר, התעמלות קרקע, פעילות משותפת של הורים וילדים וטיפוח להקת המחול הייצוגית. במסגרת המתנ"ס פועל גם הקונסרבטוריון ללימודי מוסיקה. במסגרתו הילדים לומדים בשיטות חדשניות, בקבוצות, בזוגות ובשיעורים פרטיים, נגינה באורגן, בפסנתר, בחליליות, בגיטרה, בתופים, באקורדיון ועוד. מרכז ספורט משולב נחנך לאחרונה באריאל. המרכז כולל היכל ספורט, בריכה ו3 מגרשי טניס מתוכננים. היכל הספורט החדיש הוא בין 600 מקומות ישיבה קבועים, והוא משמש מרכז למשחקי ספורט מגוונים כמו משחקי כדורסל, כדורעף ועוד. באריאל פעילות אגודות הספורט של מכבי והפועל, הפועלות בתמיכת המועצה המקומית ומפעילות קבוצות כדורסל, כדורגל, ג'ודו ועוד. כן מצוי במקום חדר כושר. בריכת השחייה החדישה כוללת בריכה למים עמוקים ובריכה לפעוטות. בשטחה מצויים משחקים לילדים ומדשאות.
במסגרת פעילות המועצה הוקמה תנועת הנוער מכבי הצעיר, הפועלת בעזרת מדריכים מבני המקום. את קניותיהם היומיומיות מרכזים תושבי אריאל בסופרמרקט ובמרכז המסחרי הקיים ביישוב. במקביל, מוקם באריאל מרכז מסחרי חדיש על שטח כולל של 40 דונם, ובו 30 חנויות, ביניהן בנק, סופרמרקט חדיש ועוד. יש איכות חיים באריאל. היישוב עדיין קטן, אך השירותים הניתנים בו גדולים, מודרניים ויעילים יחסית ליישובים דומים. שירותי הבריאות מוענקים על ידי 2 קופות חולים, עם כל השירותים המקצועיים הכוללים מרפאות שיניים ומעבדה אזורית. שירותי התחבורה הציבורית נוחים. באריאל פועלים מספר משרדים ממשלתיים וציבוריים, כמו חברת החשמל, משרד השיכון, עמידר, ההסתדרות הציונית, משרד הרישוי ועוד. וכן תחנת משטרת ישראל ובית משפט לעניינים מקומיים לשירות האזור כולו. המועצה הדתית המקומית מספקת את שירותי הדת השונים. לאחרונה מוקמים באריאל בית כנסת חדיש ומקווה. איכות החיים הגבוהה והאפשרויות הרבות הגלומות באריאל מושכות אליה תושבים רבים, מרביתם משפחות צעירות, הרואות באריאל בית חם וטוב להן ולילדיהן. ייעודה של אריאל כמרכז השומרון וכמרכז מדע בקנה מידה עולמי מושך אליה כבר היום כוחות אינטלקטואליים צעירים מכל התחומים. יחד עם תושבים רבים ילידי הארץ, קיים כבר גרעין של עולים חדשים מכל קצות תבל, גרעין ההולך ומתרחב כל העת. אחת מהמשפחות האלה היא משפחת סהר, שהגיעה לאריאל מקנדה לפני כשנה. My name is Louise Sahar. This is my husband and my 3 children. We came a year ago from Canada to Ariel. לואיז, אל המשפחה, אומרת כי אריאל לדעתה הוא מקום אידיאלי לגידול ילדים. לדעתה, הגשמת העלייה לארץ ישראל היא יישוב ארץ ישראל השלמה. ראש המועצה המקומית יעקב פייטלזון. אריאל מתוכננת על 4 יסודות עיקריים: דיור, תעסוקה, חינוך ומערכת שירותים ענפה. כל הגורמים האלה בהתפתחותם משפיעים זה על זה וגורמים לכך שהקצב פיתוח של אריאל הוא מוגבר. זאת הסיבה להתפתחות כל כך מהירה שהייתה כאן, ואני משוכנע שניתן להמשיך את ההתפתחות הזאת גם בגלל הפוטנציאל האדיר שקיים באריאל, בגלל המיקום הגיאוגרפי התחבורתי שלה, קרבה למקומות אוכלוסייה גדולים, וגם בגלל השיטה שנהוגה באריאל, שיטת הפיתוח המערכתית. אם אנחנו נסתכל על מערכת שירותים שהתפתחה כאן, אנחנו בקלות נראה שאריאל, למרות שהיא קיימת בסך הכל כ7 שנים, ומתפתחת באופן עצמאי כ4 שנים, היא השיגה הרבה יותר ממה שיישובים דומים בגודלה והוותיקים הרבה יותר.
אני משוכנע ומאמין שיש כל הסיבות לכך שאריאל תמשיך להתפתח לפחות באותו קצב מהיר כפי שהתפתחה במשך 4 שנים האחרונות, ותהפוך במהרה לעיר ואם בישראל, לבית חם לתושביה. לא רק לתושביה הנוכחיים, גם לאלה שיבואו. דברים גדולים נעשים באריאל, דברים ההופכים חלום למציאות. על הגבעות השוממות אלפי שנה מוקמת עיר ואם בישראל, עיר עם איכות חיים גבוהה, עיר עם חברה ישראלית חדשה וצעירה, עיר עם חינוך, תרבות וחיי חברה איכותיים, עיר שתהפוך למרכז השומרון ולמרכז המדע בארץ, עיר שהיא בית חם למשפחה גדולה אחת, אריאל, עיר שכדאי לחיות בה.